התיישבנו. חג שמח לכל בית ישראל ומעגן בפרט. שמה את מביאה אותו לפה? אני לכל חור הולכת עם זה. זה בדיוק הבעיה. מצב טיסה? כן. מצב טיסה, תחבי אותו רגע. אוקיי, שלום. מה היה המאכל המועדף עליך בחדר האוכל? אהבנו מאוד את הפסטה שוטה. מול השצמות. קציצות של לידיה, אין ספק בכלל. למה כן הקציצות? גם שתי סוגי קציצות, אלה עם העוף והקציצות בקר. לי היה הכל טעים, אני אגיד לכם את האמת. אני אהבתי הכל. אולי פסטה שוטה. חביתה וסלט. בארוחת בוקר מלפפון. ואם הוסיפו לזה גם החלבה, חיינו מושלמים. גלינג, המאכל הנפלא ביותר שלידיה הצליחה לעשות משאריות של עוף ועוד כל מיני דברים. מה שקראנו פעם כרוכיות, או בהונגרית פלצ'ינטה, זה מה שהיום קוראים בלינצס עם גבינה מתוקה. אני בכלל אוהב מתוק. אני אהבתי במיוחד שפנות בהונגרית, שזה תרד. איזו דמות מהקיבוץ השפיעה על חייך? היו כמה. אחד מהם היה אליהו נצר, שהוא למעשה הראשון שלקח אותי לעבודה בפרדס, עוד שהייתי נער. די גידל אותי, טיפח אותי, שלח אותי ללימודים, ונתן לי כל מיני טיפים לחיים. דידי ומלכה, שגידלו אותי למה שאני היום, הכל בזכותם. הכל בזכות השתיים האלה. אני חושבת שמנחם דניב, אותי, הכרתי אותו ממש טוב כשהייתי המזכירה במערכת של הקיבוץ. הוא היה בעיניי אדם מדהים, חכם מאוד, עדין נפש, מדבר בנימוס. אף פעם לא נתן הרגשה שאתה פחות ממנו, הוא בעיניי היה אחד האנשים היותר יקרים שהיו במעגן. ראובן, גיורא, אילן, זהו. קודם כל כמובן ההורים שלי, בייחוד אבא שלי יותר, שאני חושב שאנחנו 3 אחים, אני זה שהכי אולי ממשיך בדרך שלו, גם מבחינת כתיבה ופעילות תרבותית וגם פעילות ציבורית. הייתי מזכיר במעגן, גם הוא היה מזכיר. חוץ מההורים, אני חושב שהייתי בקשר עם 2 חברים ותיקים, אותי וטדי, שכל אחד מהם שאבתי ממנו דוגמה לחיים ולהתנהלות ראויה. לא בצד? לא, זה לא כזה פשוט. דמות שהשפיעה על חיי, אני חושב, ענת שטיינברג, שהייתה מטפלת שלי, אני חושב, בכיתות ו'-ז'. בתור ילדה קטנה, אני מאוד אהבתי את בובו, קדם, הייתה מטפלת שלי הרבה שנים, מאוד אהבתי אותה, מאוד הרצתי אותה. מה החוויה שסיפורה לך מהלינה המשותפת? יש הרבה חוויות. אוי, זו הייתה חוויה טובה. אוקיי, אני דווקא יכולה להגיד, אני לא אהבתי את הלינה המשותפת, ממש לא. אני מגיל גן
מה שאני זוכרת עצמי, תמיד רציתי לישון בבית עם ההורים. הייתי בוכה המון בלילות, וזה לא ניתן. אבל כשהיינו ביסודי, אז אני זוכרת שבאמת חוויה, לא היו כמובן טלוויזיה, טלפונים, היה רדיו. והיה לנו רדיו בבית הילדים, והיה פעם בשבוע, או אולי יותר, אני כבר לא זוכרת, היה תוכנית ברדיו, תוכנית מתח שנקראה... טמפל. פול טמפל. פול טמפל. והיינו יושבים סביב הרדיו במתח מטורף ורואים את זה, וזאת הייתה באמת חוויה של גם כולם ביחד וגם משהו חברתי כזה. לינה משותפת, קודם כל היא זכורה כדבר שהכי טוב שיכול היה להיות בקיבוץ, וחבל שהוא איננו. אני מאוד נהניתי, אני יודע שההורים שלי מאוד סבלו, אבל מי התחשב בהם בכלל, מה זה משנה? החוויה הכי זכורה לי, שהיינו המונים, כל היום ריבים וצעקות, אבל תמיד בחברות. בעיקר אחרי שההורים גמרו להשכיב אותנו בלילה, הלכו לבתיהם, ואז אנחנו קמנו מהמיטות, והתחלנו את ההשתוללויות. וחיינו ביחד, נהנינו ביחד, היינו צמודים אחד לשני, אני נהניתי. אני זוכר את זה כחוויה טובה, קודם כל. אני זוכר שפעם אחת החלטנו לעשות תרגיל לשומרת. לקחנו מרגרינה, מרחנו על כל הכניסה, ואז ריבה, ולמעלה, איכשהו על הדלת, החלטנו שאנחנו שמים דלי מים, וחיכינו בקוצר רוח לקונדס הגדול, אבל פתאום המצפון העיק עלינו. ואז רצנו מהר, הם צריכים לנקות את הכל. מהאווירון, היינו שם במחזור לעזר עכשיו, יגאל דרורי, עמיעד, כל החבר'ה האלה. ולא ממש רצינו ללכת לישון ורצינו לעשות בלגן. וכשהייתה מגיעה השומרת, אז היינו מהר נכנסים למיטות ויושבים בשקט, אבל ברגע שהייתה סוגרת את הדלת היינו חוגגים. ואז התחילו בעשי קונדס, כל מיני, לשים דלי מעל אני זוכרת שברכה מנשר מסכנה, חטפה מקלחת פעם אחת, ומרחנו לנגוש על הידית משחת שיניים, והיינו שוכבים על הדשא עד מאוחר, הייתה באה, היינו רצים למיטות וחוזרים חזרה. בשבילי זאת הייתה חוויה נהדרת, ואני זוכרת הרבה רגעים שמחים וכיפים של הביחד, ממש נהניתי. הקומקום שצביקי, דני ורובן שמו מעל הדלת כשטוטו בא להפחיד, לכעוס עליהם, זה היה חוויה מדהימה. כמה מים נשפכו עליו, איזה תענוג היה לראות איך הוא כעס. לא היו דברים כאלה אף פעם במעגן. מופרעים, קבוצה הכי גדולה והכי מופרעת שהייתה במעגן. אל תכעסו עליי. אני ויובל גילינו, היה מעברר על הקיר. זוכר בחדרים, היה מעברר על הקיר, לקחנו מסמר 10, יובל זרק על המעברר, וראינו שהמסמר חוזר לכיוון הצד השני, כל כך שמחנו וקראנו לכל הילדים, וכל הילדים עמדו בשורה לאורך הקיר, לראות את מעשה הקסמים איך המסמר חוזר, ואז שיובל זרק, למזלנו, הכנף של המעברר נשברה והמסמר לא חזר. אבל הסתירה שחטפתי אחרי זה הייתה בלתי נשכחת. האמת היא שאין לי איזושהי חוויה מיוחדת. אני רק יכול להגיד באופן כללי שבניגוד להרבה מאמרים או חוויות שקראתי על טראומות מהלינה המשותפת, אני לא זוכר שהייתה לי בעיה עם זה. בסך הכל עברתי דרך התהליך הזה, אבל לא זכור לי שזה הפריע לי באיזושהי צורה. אני מאוד אהבתי את הבית הילדים, אהבתי את הלינה המשותפת. החוויה שממש זכורה לי, חוויה עוצמתית,
היינו בסביבות גיל 11, 12. החלטנו שעולים על טרקטור ונוסעים לראות סרט בסעדה. כמובן הבנים עלו על טרקטור וידעו לנסוע. הייתה לנו עגלה עם 2 גלגלים. ונסענו לסרט וראינו סרט הטוב, הרע והמכוער. באמצע הסרט התחילו קטיושות. נכון. ועל ידי סימנים מובהקים, כולנו עלינו על הטרקטור בחזרה. הפסיקו את הסרט. עלינו על הטרקטור בחזרה. מה שהיה שם, אני לא יודעת, מה שאנחנו עשינו, מה לא אנחנו ראינו את עשינו הסוף. בתור קבוצה של ילדים, 11 ילדים, כל הבית ילדים. ועד היום אני שואלת איפה הייתה השומרת לילה שלא שמה לב שהבית ילדים ריק לגמרי. כנראה נרדם. עלינו על הטרקטור ונסענו, ואם אני לא טועה, עומרי נוטי היה הנהג, אם אני לא טועה, ובאחד הסיבובים פשוט התהפכנו. ורק אלוהים שמר עלינו, כולנו ניקינו את עצמנו ככה, ועלינו לטרקטור, והכל בסדר, והכל בסדר, ואחד שמר על השני שם. זאת הייתה חוויה מהסרטים. עוצמתית. באיזו שעה פותחים את הדואר בקיבוץ? במקרה הטוב, ב-11, במקרה הפחות טוב, לא פותחים בכלל. מה לעשות? או שיש לכם או שאין לכם דואר. וחבילות רק באי-ביי. שאלה קשה, לא יודע, נדמה לי שב-11, אני לא בטוח. אשתי שעובדת בקולבו וליד הדואר, אז היא מביאה את הדואר, מביאה את עיתונים, אני לא מעורב בנושא הזה. אם הכוונה לאיזו שעה לאה פאר פותחת שם, לפי דעתי ב-11 או 11 וחצי. אגב, אני מאלה שמוציאים כל יום דואר. שאלה קשה. אני בדרך כלל מגיעה אחר הצהריים ומוציאה מה שיש, אבל אני יודעת שהאוטו של הדואר, האוטו האדום, מגיע בסביבות 1. ופעם שהייתה משרה מלאה, היו פותחים את הדואר אולי ב7, משהו כזה. והיה עד 2, אם אני לא טועה. אבל היום זה רק פעם בשבוע. וביום שלישי, נדמה לי אחר הצהריים, וביום שישי לא עובדת לאה. זהו, אבל אני לא כל כך זקוקה לזה, למרות שאני לא מסתדרת עם המחשב, אבל היום שום דבר לא מגיע בדואר. זה לא משנה. 11 בבוקר, לא? טוב, זה קל, אני נמצא על יד הקולבו וכל הזמן נמצא בקולבו וכמה שואלים אותי מתי פותחים את הדואר בקיבוץ. 11 בבוקר, לא? כן, מ-11 עד 1? לא, ממתי, לא עד מתי. ב-11. 11. יום רביעי סגור, ולא בגלל שלאה לא רוצה לעבוד, כי הדואר לא רוצה להגיע. והיום נדמה לי 11 וחצי. אין לי אפילו מפתח לדואר, הבעל שמביא את הדואר. מה זכור לך מהימים שלפני ההחלטה על הפרטת הקיבוץ? אוקיי. שאלה זה בטח על הימים ה... אני קודם כל זוכר שהמצב הכלכלי היה מאוד קשה. היינו במינוס מאוד גדול. לא היה כסף, פשוט לא היה כסף. גם לא הייתה תקווה. כן, גם לא הייתה תקווה. ידענו שבכוחות עצמנו לא נוכל לעשות הפרטה. היו הרבה חברים שהתנגדו להפרטה, היו חברים שבעד הפרטה. נאלצנו לקחת החלטות מאוד קשות, לקצץ בדברים הכי כואבים. אני זוכר שהייתה תקופה מאוד קשה, עם המון התלבטויות, עם לחץ כלכלי מאוד גדול לכל מי שהיה בוועדות, וגם על החברים, והרגישו את זה מצוין. תקופה מאוד קשה. שום דבר טוב, הכל יותר טוב עכשיו. לא חשוב כמה אתה מרוויח, תמיד טוב לך יותר. אף אחד לא נכנס לך מתחת לעור, בודק מה אתה עושה ומה אתה לא עושה. החיים שלנו תותיים. אבל זה אני יכול לדבר יומיים.
גם הייתי וגם ריכזתי את צוות השינוי בקיבוץ. אני יכול להגיד שמה שזכור לי זה סך הכל די הסכמה והרגשה שהולכים לזה ביחד. אני לא זוכר איזושהי התנגדות מאוד חזקה, אלא השלמה עם זה שמעגן צריכה לעבור את התהליך הזה, וצריך לעשות את זה כמה שיותר טוב וכמה שפחות לפגוע בחברים, אבל היה איזה קונסנזוס שזה מה שאולי בלית ברירה, זה מה שמעגן צריכה לעשות. מי זוכר את הימים האלה? אני זוכרת שהיה סוער מאוד, כי אני זוכרת כי הייתי במזכירות, אז אני הייתי עסוקה עם ילדים. היה מאוד סוער, כי היו המון נגד והיו המון בעד, והיה קצת אפילו ויכוחים בין הצעירים יותר למבוגרים יותר, שהמבוגרים בשום אופן לא רצו, הסגרו להם את החדר אוכל, את המרפאה, זה היה נראה הזוי לחלוטין. והצעירים שמאוד רצו הפרטות ורצו יותר כסף. כן, זה לא היה פשוט. אני זוכרת שהיה ממש קשה, וגם אנשים נורא פחדו איפה הם יעבדו, אם יסגרו את החדר אוכל, את האקונומיה, את המחלבה, את המכבסה, איפה אנשים יעבדו. זה היה קשה מאוד. אבל אני חושבת שמעגן עשתה מאוד, באמת בחוכמה, היא עשתה את זה ממש יפה, מאוד בהדרגה, ואולי אפילו לאט מדי פעם, כי באמת טיפלו קודם כל במבוגרים, דאגו להם שזה היה מאוד חשוב ומאוד יפה. זה לא קורה בכל קיבוץ. ואז זה היה יותר קל. היה קודם כל המצב החברתי לא היה טוב. היה הרבה האשמות על המדרכות, הרבה סכסוכים, הרבה, כן, אתה עושה את זה ככה, בגלל ככה, וכל מיני... הרבה תסכולים. כן. אני חושב שאחרי הפרטה זה השתנה לטובה. זה גם לקח זמן, זאת אומרת, גם כשחפנו הפרטה, המצב לא היה קל, המיסים היו מאוד כבדים, בקושי גמרנו את החודש. היה גם קשה. אבל לאט לאט המצב הלך והתייצב. קודם כל חזרה לך התקווה שיום אחד המצב יהיה יותר טוב, כי לפני זה כל שנה רק הלך, ומבחינה כלכלית הלך ודעך. המצב היה יותר ויותר גרוע מבחינה כלכלית. אבל גם אם לא יום אחרי ההפרטה המצב שלך ישתפר, אתה ידעת שיום יבוא זה בידיים שלך שהוא יהיה יותר טוב. אבל אני חושב שמבחינה חברתית, עצם זה הכלכלה שלך כבר לא תלויה במה שהאחר עושה, אז אתה כבר לא יכול להאשים אותו שהמצב שלך לא טוב כי הוא לא עובד, ואז אנחנו יכולים לחזור להיות חברים, כי אתה כבר... זה משהו מתח מאוד חזק שהוציאו מתוך החברים, והשתחרר שם המקום לדברים אחרים. היו ימים טובים, היו ימים רעים, בעיקר היו ימים של חוסר סיפוק אישי של החברים. חלק לא קטן מהם ראו בקיבוץ המשותף דבר שגורם להם להישאר נמוך, לא להתרומם, לא לספק את עצמם. אני סך הכל חושב שההפרטה, למרות כל החששות שהיו לי מההפרטה הזאת, עשתה רק טוב לקיבוצים ולקיבוץ מעגן בפרט. וסך הכל היום בדיעבד אני מברך על המהלך הזה, למרות שלא תמכתי בו. מה היה הענף הכי מאתגר לעבוד פה? בזמנו היה פתגם כזה, שהפרות שנותנות הכי הרבה כסף זה אלה שבאים לכפר הנופש. אז התנסיתי בשני הצדדים, גם ברפת וגם בתיירות. ברפת היו את האתגרים שלה, בעיקר פיזיים. היינו צריכים לחלוב בלילה ולקום מוקדם בבוקר ולחלק תערובת בדליים, וחליבה עצמה הייתה עבודה קשה.
וגם אתגרים טכנולוגיים, אבל אני חושב שאם השאלה היא הכי מאתגר, אז העבודה שאני עושה בכפר הנופש, שקשורה בכל מיני ניתוחים כלכליים ושיווקיים, הייתי אומר שזה בהחלט מאתגר. לא היה. פשוט לא היה. אין מה להוסיף. אני חושב הכי בלתי נסבל היה הגיוסים בלול. ללא ספק. הייתי נחנק שם למוות. אחרי זה גם גיליתי שאני אלרגי לאבק. הכי מייאש זה ניקוי עלים בבננות. ניקוי עלים בבננות, בדיוק. ברפת, למרות שזה חליבות ושעות קשות, אהבנו לעבוד. היה מעולה ברפת. יגאל דרורי, יורם סמית, תקופה טובה. לא, עבדנו איפה שצריך, לא התפנקנו. הכרם, לקום מוקדם בבוקר. כן. צריך לעשות שטיפת סלים במטבח? תורנות שבת? בטח. לדעתי ענף הרפת, למרות שלא הייתי בו עובד קבוע, אלא רק חולב שבת, או מזיק שבת, כפי שכינו אותנו הרפתנים, אבל בהחלט היה ענף מאתגר, ענף שלא נוח לעבוד בו, אפילו קשה, שעות עבודה לא נורמליות, אבל בסך הכל עבודה מהנה, שגם הביאה הרבה סיפוק. נגיד ביחד? אז אנחנו, במכבסה. שתינו, המכבסה, אבל לפני זה עבדנו בפזנון, אתה זוכר איפה זה? פזנון גם היה... היום זה קסטרו. זה היה ענף רווחי, עד כמה שאני זוכרת. כן, היה רווחי. או-הו, למה נשארת בקיבוץ? כי כאן נולדתי וכאן נולדו לי ילדיי וכאן הכי כיף לי. שאלה שלא חשבתי עליה אף פעם, אני חושב שבגלל שפשוט היה לי טוב. לא ראיתי שום אתגר בנושא של עבודה מחוץ לקיבוץ, למרות שעבדתי מחוץ לקיבוץ. בטח ובטח שלא ראיתי אתגר בחיים מחוץ לקיבוץ. והיו לי כמה אפשרויות כאלה. בסך הכל אני חושב שהרעיון הקיבוצי, עם כל ההתפתחויות שלו, הוא הדרך הטובה ביותר והנכונה ביותר לחיות בו וגם לגדל את הילדים. ולכן נשארתי בקיבוץ. שעד היום אני לא בטוח שיש לי תשובה עליה. נגיד את זה בצורה הפוכה, שכל הזמן רציתי לחיות בקיבוץ, לא עניין אותי שום דבר אחר, שום שיקול אחר לא היה חזק יותר מזה. ידעתי שאם אני ממשיך בקריירה בחיל הים, אז קרוב לוודאי שאני לא אגור בקיבוץ, וזה גם היה אחד השיקולים. גם בטיול שלי בחו"ל, ידעתי ואיפה שלא הייתי בעולם, ידעתי שאני רוצה לחיות במעגן. גם שכבר חייתי במעגן, וגם אם המצב היה קשה, היו לי כל מיני הצעות. אני לא יכול לראות את עצמי לא גר במעגן. למה בדיוק אני לא יודע, אבל אני לא יכול לראות את עצמי גר במקום אחר. אני יודע שאני רוצה כל החיים לחיות רק במעגן. טוב, זו שאלה שאני שואל את עצמי גם הרבה פעמים. אין לי תשובה חד משמעית. אני חושב שאני בתקופת התיכון והצבא בעצם הכנתי את עצמי להמשיך בקיבוץ ולמלא תפקידים. במידה מסוימת זה גם היה מענה על הציפיות שהרגשתי שמצפים ממני, וגם ללכת באיזשהו תלם שהוא הנכון, הוא הציוני אפשר להגיד. בדיעבד אני חושב שזה גם צורת חיים שהתאימה לי ושנתנה לי למצות את הדברים שאני יכול לעשות טוב. אבל זה אני אומר, זה לא חשבתי אז, בדיעבד אני חושב שזה גם
מה שהתאים לי לעשות, וצורת החיים שהתאימה לי. טוב, לי הייתה תקופה שלא גרתי במעגן, גרתי בירושלים, כשלמדתי, והיה לי ברור שכשיהיה לי משפחה, זה רק בקיבוץ, ולא רק בקיבוץ, זה רק במעגן, כי בדיוק סיפרתי לחבר אתמול שאם לא הייתי גר במעגן, אני לא יודע אם הייתי גר דווקא בקיבוץ, אבל פה הבית. מה עדיף, שמירת ערב בשישי או חליבת בוקר בשבת? וואי. שניהם חרא. מה? שמירת ערב בשישי, אני חושב שעדיפה לחליבת בוקר בשבת, לקום בשעה 3 לפנות בוקר, יום שבת, לצאת, להיפגש עם הפרות, לא תענוג כך גדול. בשמירת שישי לא היה כך נורא, כי תמיד אפשר היה לישון, כפי שנהגנו לעשות, ואז למעשה לא הפסדנו שום דבר מיוחד. שמירת ערב כל השבוע. לחלוב זה רק למשוגעים. מי צריך את הסירחון של הפרות? זה לא כל כך מתייחס אליי, למרות שהייתי שומרת לילה, שזה כן. זה היה קצת קשה, אבל זה היה נחמד, ואז לא חשבנו שזה משהו חריג, שאני באמצע לילה מהירה איזה אימא לבוא להעניק, כי הילד שלה בוכה. שמירת ערב. אני חושבת שהם קיבלו על זה יום חופש. אני חושבת. נכון? לא משנה לי חופש, לא חופש, אני... והיו מקבלים 2 קוביות שוקולד, שזה היה סוף הדרך. אני לא משנה לי, כי אני בכל מה שקשור לפרות ולריח ולזה לא... זה בחיים לא עבדתי שם ברפת. בחיים לא. ומלוכלך ומסריח, ואין סיכוי. אני חושב ששמירת ערב, כי סך הכל בשמירה אתה מעביר את הזמן, לא נורא, אפשר לראות טלוויזיה, אפשר לקרוא, אפשר לנמנם אפילו, כמו שזכור לנו מהרבה שומרים בשער. לעומת זאת חליבת בוקר זה קודם כל אכזרי ביותר, לקום ב3:30 בבוקר, ובקור לפעמים, ובגשם. אני יודע שחליבת בוקר בשבת, אחרי שאתה בפאב עד 2 בלילה, אתה הולך לישון לשעה וצריך לקום. חליבת בוקר הכי חרא. האם יש מתנדב או מתנדבת שזכורים לכם במיוחד? אני זוכרת שהייתה לנו בפזנון מתנדבת שוודית, ואני באתי בבוקר, פתחתי איתה את הפזנון, והיא כל הזמן רעדה מקור. זה היה בחורף, אז אני אומרת לה, אבל איך? את שוודית. איך קר לך פה בישראל? אז היא אמרה, זה לא אותו קור. אצלכם הקור רטוב, נכנס לעצמות. אצלנו הקור יבש. ויש לנו בגדים שמתאימים לזה. אני זוכרת שהיא... טוב, כמובן. אני התחתנתי עם מתנדבת, אז אני חושב שהתשובה מובנת מאליה. באמת אינגריד באה כמתנדבת מהולנד, היא עבדה בלול, ואני עבדתי אז ברפת, אז נפגשנו בארוחת בוקר, ואחר כך היא הצטרפה לרפת בתור מטפלת יונקים. היא עבדה עם אקוש וגם בחליבות. היא נשארה שם הרבה זמן, הרבה שנים גם אחריי, אחרי שאני עזבתי את הענף. וזהו, בהתחלה היינו חברים וגרנו ביחד, נסענו להורים שלה בהולנד, השאר זה היסטוריה, מה שנקרא. רק זאת שהייתה אשתו של בני, דורה. אם מישהו זוכר, היא עדיין בארץ. היו הרבה מתנדבים. שמות, יש כמה שמות, אבל הם לא כך רלוונטיים. אני חושב שקבוצות, הייתה קבוצה שוודית, שהיא הייתה החוויה הטובה ביותר, בעיקר לנו, שהיינו בני ה-14, 15, 16, בגילאים המתאימים. הגיעו הנה קבוצה של שוודיות, שהתנהגו בצורה מאוד חופשית, שלא הייתה מקובלת בקיבוץ.
אני חושב שעד היום כל צעירי הקיבוץ זוכרים אותה אך ורק לטוב. בטח. ג'רום. ג'ון. לא, קודם כל יש כמה מיתולוגים, יש את ביג ג'ון. ביג ג'ון המיתולוגי. כן. אנחין. נכון? אנחין. אנחין גם משפחה, אבל אנחין הייתה פה מיתולוגית. שנים. היא וג'ון היו פה הרבה שנים. טוב, אני רק להגיד שאני הייתי האחרון שסגר את ענף המתנדבים בקיבוץ מעגן. צריך להיות אחרי מתנדבים? הייתי אחרי מתנדבים עד התקופה שהפסיקו להגיע מתנדבים, הגיעו קוריאנים להתנדב, ואחרי הקוריאנים נשארה פה עוד איזה אמריקאית אחת קצת משוגעת שעבדה בבננות, גם כן איזה 2-3, לא זוכר את השם שלה כרגע. רות. רות. נכון. רות. וזהו, ואחרון היה פייסל. נגמרו לנו שאלות, נתחיל מההתחלה. טוב, יאללה. נתחיל. תודה רבה, ובהצלחה בחגיגות ה-70. תודה רבה. בסדר? ענה על הציפיות. תודה רבה לכם. ותודה לכם לכולכם.